חברים, היום לגו נינג'אגו הגיע לפורטנייט וגם עונה 7 הגיעה לפורטנייט, אז מה תחי? אז דבר ראשון, אז יש לנו שתי משימות היום. משימה ראשונה, לשחק עם הסקין של נינג'אגו. משימה שנייה, לשחק בעונה החדשה. בעונה שחזרה. חבר'ה, 3, 2, 1. לפני שמתחיל, אל תשכחו לי, עכשיו להרוץ ויאללה מתחילים. ויאללה מתחילים, חבר'ה. אני דעתי... וואו, מה זה? למה, איך החללית עכשיו הגיעה לשם, חבר'ה? זה אני לא יודע. אבל תגידו לי, הסקין הזה לא נראה יפה. הסקין מגניב, לא? סקין של נינג'ה. מה זה? לא, כוס אימא. סתם, סליחה. אוקיי, יש כאן משהו. יש כאן כזה. אוקיי, אבל למה יש את זה? אימא'לה. סליחה. ברור, סליחה. אני מצטער. אוי, לא, זה לא נראה. מקום מבטחים. אני קצת חוצב כאן. סליחה למיהו שהיה לכם עכשיו. ברו, איפה אתה? ברו, לא כאן. לא, חשבתי... רגע, זה ג'ונס! מה? טוב, משחק שני. אם זה לא יעבוד, אז עוברים לאוג'י. כך שננסה, גם אם האוג'י לא יעבוד פעמיים שוב פעם, אז... ניסינו לפחות, חבר'ה. זה לא שלא ניסינו. טוב חבר'ה, נתחיל להקדים. פעם נחתים במקום אחר, לא? בוא נחת בבטל ווד. לא יודע, כאן כתוב בטל ווד. בטל ווד בולווארד, משהו כזה. לא יודע מה זה המילה שנייה, אבל כתוב כאן בטל ווד או משהו. אבל יש... בסוף אני אגיד לכם מסר. אז תישארו עד הסוף, בסדר? אני רואה שנחתים כאן הרבה אנשים. אני לא יודע מה התחיים, אבל בטל ווד לא עבד, אבל עדיין. אז עכשיו אני בודק את האוג'י.